רונן, הנה תלמיד החכמים. לא נאריך כעת בדברים צדדיים, אלא נראה למעשה מהי השאלה שעומדת לפנינו. ברוך השם, גדל פה וגודל פה דור שגדול בתורה, גדול ביראת שמיים וגדול בדעותיו. היה זמנים שהייתי עוד ילד, ואחר כך כבר הייתי בחור, אבל הדעות היו צריכים חיזוק. אבל חזניש כבר היה בסוף ימי חייו, אחר כך כבר לא היה בכלל. וברוך השם, האור שהוא הדליק בלבבות וכל אלה שדפקו על דלתות ביתו, וגדל ברוך השם דור הרב היה תמיד אומר, אני רוצה לגדל דור בישיבה שאני לא אתבייש לקבל את משיח עם הדור הזה. והתחיל, הוא אמר, הוא רואה כבר שמתחיל לגדול דור עם כל כך הרבה מיילס, ידוע שדעות של אדם זה דבר עדין מאוד, עדין מאוד. חס וחלילה הדעות של אדם נמצאים בסכנה יומיומית. האדם כבר לא מרגיש בזה יומיומית, אבל סכנה יומיומית. כאן סטייה, שם סטייה, אהור עליה. וברוך השם אנחנו מצווים אילו מתירה צריך לשמור שלא יהיה בו. ברוך השם ישבנו, היו פה רבותינו גדולי עולם, שייח' נאופו, אבל כולנו זכינו משהו להריח את הריח שלהם.
היה ריח של פסונים שעוד המשיכו, הם כבר לא היו, אבל הריח שהם השרישו עוד ריח טוב להרבה אנשים, ריח טוב. אבל תמיד יש קשיים, תמיד יש כוחות בבריאה, תמיד יש גם ניסיינס, יש גם ניסיינס. עוד כשהיינו צעירים התחילו ניסיינס, אבל אחר כך בחורים, אברכים, היו עובדים על עצמם להעמיד את הדברים על האמת הברורה. בחור היה מקפיד, אם היה לו שעה שלא היה יכול ללמוד, קורה, אבל העסיקה אותו הדעה הברורה, הצרופה של רבותינו. למדנו את דעותיהם, דיברנו על זה בלימוד בחברים, ועד שהכל התבהר וכולם היו מאושרים. לפעמים רוצים שבחור יושב על איזה סוגיה, אחר כך הוא קופץ ואומר, עכשיו אני מבין. קורה אצל כל אחד, כמעט אצל כל אחד, אומר בתורה, הצטפשתך. גם בכל דעה של רבותינו, עד הרב שך, שהיה אחרון בזמן, אחרי דרשה שהוא היה אומר בדברים עדינים, אבל כמו שהוא אחרי שיעור היה יורד, פשטנם, הבנת את השיעור? אז הוא יכול, אפשר לפגוש אותו אחרי הדרשה, או באותו יום או למחרת, פשטנם וספות ירד. ברוך השם, החדירו בנו, בדור של אז, בדור של היום, בילדים שלנו, בנכדים שלנו, השרישו בנו איזה חינוך, אומרים החינוך טהור, איזה חינוך מתוק, עזיז החינוך, איזה הדרכה מתוקה, ידריכו אותנו, יחיו אותנו בדברים, חיממו לנו את הלבבות והאירו לנו את המוח. וככה, איך הוא עמד ושמר, הוא שמר כל כך שלא, כמו בישיבה צריכים עומדים ושומרים שלא ייכנס הקרומס וורה, שלא ייכנס איזה מין סברה לברורה. הרבה יקנו, אתם זוכרים
התנועה של הרב שך, כשהוא ראה סברה שלו, אוי, וככה הקפידו והקפידו והקפידו שחס בכל עילה לא תתערב אצלנו דעה מוזרה. חס בכל עילה. ובשביל השמירה הזאת הוא כל כך מסר את נפשו. מי שיודע יודע כמה הוא מסר את נפשו על כל בחור ובחור יקלט אצלו רק הדרך הישורו, הדרך הברורה. וקורא את זה נדבק פו חפץ חיים. וזה נכנס ללבבות. אני כבר לא אדם צעיר, רחוק כבר מלהיות אדם צעיר, אבל קשה לשכוח איך שהרב שך צייר את עצמו, ארץ ארגמוצ'ת, איך הוא מסר את נפשו. הוא מסר את נפשו כפשוט עם ממש, לא המקום קלה, הוא מסר את נפשו ממש מסירת נפש. כדי שהמוח שלנו יהיה טהור, כדי שבמוח שלנו ייכנס רק דברים שמותרים להיכנס. לא. אוי, איך שהוא שמר ואיך שהוא הקפיד. ועכשיו הוא בשביל זה היה הרי הטעם העיקרי שלו. מי שיודע יודע. בשביל מה הוא רצה עיתון? בשביל מה הוא רצה? הוא חשש שזה יהיה פה איזה מין דלת אחורית או אחורי אחורית שיכנסו פה ללוות הבחורים בני התורה, איזה משהו לא חלק. הוא על זה, אני אומר עוד הפעם, אני בבסמדרש נמצא פה, הוא מסר את נפשו על זה. אני חוזר ואומר, הוא מסר את נפשו על זה. זה לא כולם יודעים. ואנחנו צריכים לשמור שמשהו מסר את נפשו על זה ימשיך. אותו דרך, אותו אור, אותו דייס, שהדייס האלה ימשיכו להיות אצלנו. כמה הומור הוא אמר על זה. וברוך השם, also ביודעית, כזה דור, יום ברוך השם, גדל דור של ילדים קטנים. אני עובר ברחוב לפעמים, ילדים בגיל 10, 11, 12 מדברים ביניהם. אבל הרב שך אמר לו,
אני כל כך התרגשתי לשמוע את זה. נדמה לי לפני בר מצווה היו ילדים, ככה, אני לא מדייק כל כך. נדמה לי שיהיה לפני בר מצווה. ואני הולך ברחוב, כאן ליד, לא רחוק. ואני שומע שילדים הולכים, אבל הרב שך אמר לא. כמה צריכים לשמור על הילדים שלנו, על התלמידים שלנו, על הישיבות בכל 10 ו10. וכמה סייעתא דשמיא היה לכל אלה שהלכו בדרכיו. לא כאן המקום, אנחנו לא מספרים מה יסלח. איזה סייעתא דשמיא בכל החיים, החיים הרי זה צריכים לחיות עד 120 כל אחד את השנים שקדוש ברוך הוא נתן לו, אבל צריכים לחיות את השנים האלה. משפקריכם, לא לטעות. יבוא משיח בעזרת השם ואנחנו נלך לקראתו ברב שך, אנחנו נראה ונגיד לו רבי, לא זזנו מדבר, עמדנו בניסיינס, עמדנו בקשיים, לא זזנו מדבריך. עם כל הקשיים אנחנו צריכים לדאוג שגם הדור שבא כבר גודל, בני נוער גודל, שגם הוא יוכל לומר לא זזנו מדבריך. אוי שצריכים להתפלל על זה, אוי כמה שצריכים להתפלל. שנוכל להביא את כל האלה והתרא של היום לפני משיח ולפני אליהו, ויגידו כולם לא זזנו מדברי רבותינו. היה ניסיינס, וכמה טוב היה לאלה שהלכו בדרכיו. הלכנו הרי בדרכיו בכל הבעיות. אם פעם הייתה איזו דאגה בריאותית או משהו אחר, דבר ראשון היה לי פעם עגמת נפש, פחדו מי יודע מה. הכתובת הראשונה, הלכנו לחברי, וזה יודע עוד לפני הפרופסורים. זה היטרויק, הוא היה מרגיע אותנו כמו אבא את הילדים הקטנים. כמו אבא. אל ניקח מאיתנו את האבא. אבא לא מחליפים. אתה בלייב תתת. לא נחליף את האבא. נלך בדרכיו עד שמשיח יבוא. והרב היה אומר, הוא נוח משיח איכת. הרב היה פה נשאר ואומר, ביס משיח הוא נוח משיח. עד משיח, ואחר כך, ביס משיח הוא נוח משיח. את כל מה שקיבלנו נשאיר.
נשריש את זה לילדים שלנו, נשריש את זה לנכדים שלנו, נשמור על זה שכולם יישארו בזה. מה צריכים לדבר בכלל? מה צריכים בכלל לדבר? אני לא רוצה לדבר כאן. הייתי יכול להתחיל לדבר על זה, אבל לא הייתי מפסיק לגמור. אבל מה צריכים לדבר? כל אחד מבין מה עומד כאן על הפרק. הדרך של רבותינו עומד כאן על הפרק. אם אנחנו לא נעמוד על המשמר, הילדים והנכדים שלנו לא יסלחו לנו. לעשות. הרבה פעמים אמרו צריכים לעשות. אתם יודעים פה שרבותינו לא כל כך מיהרו להוציא בחורים מהישיבה. רבותינו לא כל כך מיהרו. זה לא המקום לספר סיפורים. רבותינו לא, ידעו שהם כבר אמורים לצאת, אז ידעו שזה כבר, אבל ככה פה אנחנו לא צריכים לסגור גמרות. הגמרות כולן פתוחות, לא צריכים את החברוסיה אפילו להפסיק. בפעולה של רגע אחת נעשה את שלנו. לא יותר מדקה ולא יותר משתיים. אולי טעית בשלוש, גם זה עוזר, אני חושב גם זה טעות. ממש. אבל למען השם, אלה שעומדים בשער הם גיבורים. אני לא יודע איך הם עומדים. הם גיבורים. והקדוש ברוך הוא יעזור להם. יהיה להם סייעתא דשמיא בכל הדברים. אבל צריכים להכיר, הגיבורים האלה צריכים עזרה שמתבטאת בדקה או שתיים. את העזרה הזאת אנחנו חייבים לתת להם, שלא יתבעו מאיתנו אחר כך. אני מקווה שכולם יבינו מה שגם הסתרתי. מה צריכים לדבר על זה? שאומרים בשיעור, אומרים איזה דבר, אז הבחורים אומרים אחר כך, דבר כזה פשוט, מה העריכו הם בשיעור? אז הפושט אזרח, הפושט אזרח.
שתזכו. לא צריכים להתעמק, לא צריכים לקחת את ה-10 ולעבוד על זה ככה. פשוט וברור מה שכל אחד צריך לעשות. בדקה או שתיים. אני לא רוצה את המילים על השכר הגדול שיהיה לאלה שיקדישו היום ומחר את הדקה או את השתיים ולעשות מה שצריך לעשות. דקה או שתיים. אבל לדעת שזה, אנחנו חייבים את זה לעצמנו, לילדים שלנו, לנכדים שלנו. שם יעזור, שיותר לא נצטרך כנסים, כן, לשמוע תראה, דברי מוסר כדי לישראל. אבל כאלה אסיפות בעזרת השם לא נצטרך יותר. אבל אם כבר נתאספנו היום ואנחנו יושבים פה כולנו היום, אני מבקש כולנו כאחד בגבורה שהיא מיותרת, היא מיותרת אבל בגבורה לחזק עדות גדי הדור האמיתיים, עדות רבותינו, את כל מה שלימדו אותנו רבותינו. נמשיך עם כל הקלורקייט, עם כל השטרקייט, מחוזקים, כלום לא יקרה. פעולות קטנות נעשה, אבל הפעולות הקטנות האלה יביאו לנו את הגאולה בקרוב.